ועכשיו אל העניין הבא. GiftMe הוא אתר אינטרנט חדש שהופך את התהליך המייגע של בחירת מתנת יום הולדת הולמת לילד לתהליך פשוט קצת יותר. ואיתנו רונן שוסהיים מאתר GiftMe, שלום לך. ערב טוב, תודה שהזמנתם אותי. תודה שהסכמת לבוא אלינו. עד לירושלים סירחת רגליך מההתחלה, מבת חפר. אז בעצם מה הבעיה שהאתר בא לענות עליה? אוקיי. הימי הולדת לילדים בגילי בית ספר יסודי וגן חובה זה משהו שמאוד מושקע והולך ונעשה מושקע משנה לשנה. נדבר על ג'ימבורי, הפעלות, ליצנים, קוסמים, באמת עושים מזה כבר חצי חתונה, אבל נושא אחד נשאר מאחור, שזה נושא מתנות יום ההולדת. זה מבחינת הילד אמור להיות ההיילייט של מסיבת היום הולדת, לבוא לפתוח את המתנות בסיום המסיבה. לא רק הילד. אבל מתברר שזה גם יכול להיות חוויה מאוד מאכזבת. ולמה? כי היום בעצם שילד מזמין את החברים שלו לכיתה, בעצם כל האימהות רצות לחנות וקונות מתנה בין 30 ל-40 שקל, זה מה שנהוג. ואתם יודעים שהיום הילדים, סף הריגוש שלהם הוא גבוה, ואז בסוף היום הולדת שהוא פותח את המתנות, את אותן 30 מתנות עטופות מאוד יפה, לפחות 5 מהן זה אותו דבר. לפחות 5 אותו דבר, והרבה מהם זה ב-30 שקל קשה, זה כמו מסטיק במקום עודף, קשה מאוד לקבל מתנה, ואז... זה נכון אמונת תפילה שהגודל קובע, זאת אומרת, אם אתה כבר משלם 30 שקל, לפחות תקנה את המתנה הכי גדולה שיש. ומה שקורה אז, זה מעבר לאכזבה, אז נוצרות כל מיני סיטואציות לא נעימות, כמו אמא שאומרת, תשמור על המתנה באריזה שלה כדי שנדע לאיפה להחליף. נכון. ובסוף יום ההולדת לוקחים את כל המתנות, שמים את זה בתא המטען של הרכב, והאמא בזמנה הפנוי יוצאת לסיבוב חנויות להחליף, ועומדת בסיטואציה לא נעימה. זה המקרה הטוב, המקרה הנבזי במיוחד זה תשמור את המתנה כמו שהיא כדי שניתן אותה למישהו אחר ביום הולדת הבא. ואז אתה שוכח ונותן אותה למי שנתן לך אותה. נכון, והרבה פעמים גם המשחקים ששומרים זה בדרך כלל משחקים שמשמשים לזמן קצר, תופסים מקום על המדף ואחרי זה מקום במזבלה. אז מה אתם עושים? אז אנחנו הולכים לעשות מהפכה בנושא הזה ולהפוך קודם כל שהילדים בסוף יום ההולדת שלהם יהיו שמחים ומרוצים, וגם על הדרך אנחנו גם מקלים גם על אמא של ילד שחוגג יום הולדת וגם על ההורים של הילדים. אשתי צריכה לרוץ 30 פעמים בשנה לפחות לחנות ולקנות מתנה שהיא יודעת שבסבירות גבוהה תחליף. מה אנחנו עושים? אנחנו בעצם מאפשרים לילד יום הולדת שכשבועיים לפני מסיבת יום ההולדת שלו להיכנס עם אמא שלו לאתר ולפתוח לעצמו GiftMe. GiftMe הוא בעצם אפשרות לילד לעצב בעצמו דף ליום הולדת שלו, שבו הוא מוסר את המסר שלו על האומה, שם את התמונה שלו, מעצב אותו, מכניס את כל הפרטים לגבי יום ההולדת. את ה-GiftMe הזה בעצם הוא יכול להזמין את החברים שלו להגיע אליו, אם באמצעות המייל, אם באמצעות הפייסבוק, ואפילו באמצעות להדפיס הזמנות, שאפילו חוסך את הטרחה לאמא לכתוב 30 הזמנות, ומזמין את החברים. אתה אומר, לאמא התוכנית מיועדת לגברים זהו, נכון, אז אני מתנצל מראש. גם אבא. גם אבא, אבל לרוב יום הולדת זה פרויקט של אמא וילד. נכון, שיש פה גם אמא. כמה שאנחנו כאבות מנסים להיות מעורבים, ואנחנו... בוא נכיר בהם. אז איך כל זה קשור למתנות עד עכשיו? אז בוא נספר. השלב הבא, לאחר שהוא מזמין את כולם, כל החברים והאימהות נכנסים, ובעצם יכולים להשתתף במתנות של הילד. זאת אומרת, הם תורמים כסף לקופה המשותפת, שתשמש את הילד לבחירת המתנות. עכשיו, לאחר ביצוע ההשתתפות במתנה, הילד שהוא חבר, הוא יכול גם לעצב ברכה ולכתוב ברכה לחבר, וכל הברכות האלה מצטרפות לחוברת ברכות שמגיעות יחד עם המתנות. 5 ימים לפני יום ההולדת, ילד שחוגג יום הולדת מוזמן לאתר, בעצם לצורך העניין לשבור את הקופה, לראות את הכסף שנאסף עבורו, ובכסף הזה לבחור את המתנות שהוא רוצה. אני בתור ילד בן 41, אבא ל3 ילדים, ועבודת מחקר מקיפה שעשינו, בחרנו לאתר דברים איכותיים, דברים שנותנים הרבה מאוד ערך, החל מערכות יצירה מאוד מיוחדות וערכות מדע, ומשחקי שלט ומשחקי קופסה מאוד איכותיים, ואפילו באנו ואמרנו ילדות בגיל 9 עד 11 קשה, הן כבר לא הבנות של הברבי, אז אנחנו אפילו בנינו ליין שלם של תכשיטים אצל מעצבת לבנות, והבאנו ערכות טיפוח של נרות בשנקי ופופים, ואנחנו כל הזמן כמובן מקבלים טיפים מאנשים ומרחיבים את המגוון. יפה, אז מה המודל העסקי שלכם? ריטייל. אנחנו קימונאים, אבל קימונאים מסוג מיוחד, שמי שמקבל את המוצרים הוא בעצם מקבל, הוא לא קונה. זה המודל העסקי. עכשיו אני רוצה רק עוד מילה אחת. האתר הזה
מאוד מושקע מבחינת חוויית משתמש, כי יש פה כמה דברים שלא נתקלים בהם בדרך כלל, כי בעצם בניגוד לחנות רגילה, האינטרס שלנו כאתר הוא שהילד ינצל את מלוא הכסף שנאסף עבורו. מה קורה אם נשאר? גם פה אנחנו עשינו פתרון מאוד יצירתי, מכיוון שהמתנות הזולות ביותר באתר, מכיוון שהן איכותיות, הן בסביבות ה-50 שקל, ואמרנו אנחנו לא רוצים לגרום למצב שאמא וילד ירגישו לא נעים שנשאר פה כסף, אז ברגע שנשאר סכום פחות מ-50 שקל, העשרות השקלים יינתנו בתלושי קנייה של רב-טב, אבל מה עושים עם השקלים הבודדים? פה היינו, אני חושב, הכי יצירתיים. תרומה. אנחנו התחברנו לעמותה שקוראים לה מלאכי יום הולדת. מלאכי יום הולדת עושה ימי הולדת לילדים עניים. ואנחנו לקחנו לעצמנו את הזכות, את השקלים הבודדים אנחנו תורמים בשמו של הילד לעמותה, והוא מקבל חזרה. בקיצור, עוד משפט אחד, מעכשיו הילדים מקבלים באמת את המתנות שהם רוצים, והאימהות חוסכות הרבה זמן ואולי גם כסף. ושיעור ברכישה קבוצתית, כלכלה שיעור על ברכישה הדרך. קבוצתית, כן. יסודות חשובים בגיל הזה. רונן שוסהיים, גיפט מי, תודה רבה שבאת לאולפן, סיפרת לנו על האתר מאוד מיוחד, מאוד מעניין שלכם. אנחנו יוצאים